טוב. כותב מרן השולחן ערוך, סימן תקפ"א, בענייני ראש השנה, בסעיף הראשון כותב מרן לעניין הקימה בהשכמת הבוקר, השמורת, שזה עת רצון, וכן כותב הרמה, וצריכים ישראל לדקדק אחר שליח ציבור היותר הגון והיותר גדול בתורה ובמעשים. ראשית כל, אולי מוריי ורבותיי, נגיד שלפעמים, יש נטייה במקומות מסוימים, בתי כנסת וכולי, כמובן הכל תלוי על פי מנוהל וכולי, אנחנו חלילה לא אומרים את הכל בהנחה גורפת, אבל יש פעמים שלפעמים רואים את החזן או את הרבנים שנותנים שיעורים וכולי כמו חוב. יש חובות של בית כנסת, יש חוב לחברת החשמל, יש חוב לחברת המים, וכשם שצריך לקמץ בהוצאות של חברת החשמל וחברת המים, כי מדובר בכספי ציבור, ככה גם כן צריך למעט ולחפש מכל הבא ליד, מי שייתן שיעורים בחינם, ומי שמה עוד יעשה, יעלה שליח ציבור בחינם, קורא בתורה בחינם, כמה שיותר בחינם, ככה יותר טוב. וצריך רבותיי לעמוד על ההיבט הזה מכמה עניינים. מלבד ההנהגה וכולי, שזו אני חושב הנהגה לא נכונה, אבל מלבד זה מוריי ורבותיי, אמרו רבותינו הפוסקים, שיש כמה עניינים שאדם בעצם מרוויח ומונע אותם, בעצם זה שלוקחים אדם בשכר. כמו בכל מעשה בזה העולם. איך אומרים? העולם אומר מה שבא בחינם, שווה חינם. אל תחפש מתנות, אל תחפש זה. זה בא בקלות. גם הבן איש חי כותב בענייני רוחניות, רבותיי, שאדם מקבל דבר בלי תפילה, כן? בהשוואה. כותב רבנו הבן איש חי, אדם קיבל דבר מסוים בלי תפילה, לא התפלל עליו. קיבל פתאום איזה זיווג, זיווג מן השמיים, שתבח שמו לה, אדירה, נחת עליו אדירה, נחתה עליו, איך אומרים, בונה בשמיים עליותיו, קומפלט, מוכן, כבר בפנים, וכן רכב וכולי, אומר רבנו הבן איש חי, תקשיב חכם יוסף, אומר רבנו הבן איש חי, יותר טוב שלא היה מקבל את זה. למה? דבר שבא בלי תפילה רבותיי, אין לו ערך. אין לו קיום רבותיי, אין לו קיום, אז אחד משתיים, לא שהוא השם, יבוא ויגיד אז מה אני אעשה עכשיו. לעולם, הווה מקדים תפילה לצרה, עלינו ולא עליכם. זה כתוב בחז"ל שיש דברים שאדם, איך אומרים, לפעמים אפשר לשנות בנקל, אבל לפעמים מוריי ורבותיי, הדבר הזה צריך ממש קריעת ים סוף. ולכן אמרו רבותינו, התפלל לאדם לפני שהצרה תבוא. לפעמים האדם, איך אומרים, אז תוך כדי הוא מתפלל. זאת אומרת, הוא מתפלל, תתפלל על הקיום של הדבר, שיתקיים, שיהיה באמת כדי מבעיה. ולכן רבותיי, עצם הלקיחת בעלי תפקידים, אם זה מוסרי שיעורים, אם זה שליח ציבור, אם זה קורא בתורה וכולי, שהוא נלקח בשכר, מונים כמה וכמה דברים. אחד מהדברים כתבו רבותינו הפוסקים, שקודם כל בעצם מונעים ממי שאיננו ראוי לבוא ולהתפלל. זאת אומרת, יש אדם שהוא לא ראוי, הוא רחמנא ליצלן, איך אומרים, יודע לעשות מקאמים בצורה יפה וכולי, ממרלטים, שממלטים, כן, מרמלדות, הכל הוא יודע לעשות בצורה יפה ונאה, וכולם רוצים. למה הוא על השליח ציבור? גם אני רוצה, הוא יש לו יורצת של אבא שלו, יורצת של זה, מגיע לכאן כפכפים, מגיע מהים, הוא גם בדרך לים, שבת קודש, הוא הולך לים בדרך לים, הוא אומר, יש יורצת של האבא שלי, אנחנו הולכים לים לעשות את היורצת, אבל לפני אני רוצה לעלות תפילת מוסף. איך תדחה בן אדם כזה? איך תבוא בפרט במקומות שאיך אומרים, האנשים האלה קצת, הם משחררים קצת ממון ומשפיעים? לכן אמרו רבותינו, כשאתה לוקח אדם בתשלום, זה התפקיד שלו. כולם יודעים, זה השליח ציבור. מי יהין ויעמוד ויגיד לו, אני רוצה, אין, יש לנו פה שליח ציבור קבוע. ובדבר הזה, לכן קודם כל אתה מונע מהמתפרצים לעלות שלא כדת. דבר נוסף, מוריי ורבותיי, אדם שעושה בחינם, אתה לא יכול להעיר לו. אתה לא יכול להעיר לו שום דבר. הוא בא עכשיו, עושה לך איזה שיפוץ, עושה לך איזה זה, בחינם. עכשיו הוא בא, איך אומר, מתחיל לתקוע את זה קצת עקום, אתה מתבייש להעיר לו, אתה תגיד לו עקום. אתה בעצמך עקום, תעשה את זה לבד, ואני עושה לך טובה, אתה עוד מדבר איתי על עקום. לכן רבותיי, ששליח ציבור, שבעל קורא, הוא לא בתשלום, אז ממילא אתה לא יכול להעיר לו שום דבר, כמעט תעיר לו. לכן אומר רבנו המשנה ברורה, הוא מדקדק יותר, הוא פועל יותר, הוא יודע שזה משכורת, החיות שלו תלויה בדבר הזה, הוא מדקדק יותר, הוא משפיע יותר. עוד כותב הזוהר הקדוש רבותיי, פרשת תרומה, שאדם לא ייקח מצוות בחינם. לא ייקח מצוות בחינם, רבותיי. הוא צריך לשלם אגרה. מצוין, זה נכון, אבל
אבל אדם צריך לדעת, לפעמים אנחנו מחפשים, תעשה הנחה פה, תעשה זה, לפעמים מוצאים את זה באירועים, בבר מצוות. מה רבי יוסף, מה אני שם? אני לא הבנתי. מה לא הבנת? איך יכול להיות שאתה לא הבנת? אל תיקח דברים בחינם. נו. מה הם מציעים לך ארבע מינים? לא, לא ייקח אותם בחינם. חכה, עונים 500 שקל. כן. עכשיו בגלל שהוא חבר שאני נותן לי ב-200 שקל. האם זה נקרא, האם זה נקרא כאילו... זה מאוד תלוי כמה הבן אדם פה הוא באמת דחוק למעות. ומה הוא יעשה עם הרווח הזה במעות? זאת אומרת, אם אנחנו מדברים באדם שיש לו, ואנחנו אומרים, כמו שאני בא לשוק, אני רוצה לחסוך קצת בעגבניות וזה, במקרר, אני בא לעשות איזו הנחה מסוימת, אז פה זה לא ראוי. זה לא נכון ולא ראוי. אלא אדם צריך להוציא מממונו בעין יפה. צריך לדעת שמצוות, מוריי ורבותיי, בהפטרה, קצת לפני ההפטרה שקראנו אותה, אנוכי מנחמכם, הפסוקים הקודמים לזה, שם כתוב, ואותם אלו שהם מבקשי צדק, רודפי צדק, אומר הקדוש ברוך הוא, רודפי צדק, מבקשי השם. מה זה רודפי צדק? רודפי צדק, מוריי ורבותיי, זה לא בן אדם שאם יגיע אליי, תשמע, אם יבקשו צדקה, יבקשו זה, אני אתן, אבל כל עוד שלא באו, לא דפקו בדלת, אל תעיר ואל תעוררו את האהבה. איך אומרים? תהיה פסיבי, תשב בצל, תאכל בצל, תשב בצל, לא יראו ולא זה. זה לא הדרך, מוריי ורבותיי. אומר לנו רבי אלעזר איש ברטוטה. רבי אלעזר איש ברטוטה, רבותיי, שהוא היה נאה דורש ונאה מקיים. יש כמה סקטורים, נקרא לזה ככה. יש אדם שהוא נאה דורש, יודע דרשות, אף לב אפלה, ממש השתבח שמו על העד, פותח את כל הלבבות, את כל הסתימות. אבל הוא, במעשה שלו, בעולם המעשה שלו, רחוק כבטח וקשת. יש אדם שבעולם העשייה, בפרקטיקה, הוא חזק מאוד, אבל הקדוש ברוך הוא לא חנן אותו בלשון לימודים. בסדר, יש נאה דורש, יש נאה עושה, ויש נאה דורש ונאה עושה. רבי אלעזר איש ברטוטה, בא ואומר לנו במשנה באבות, תן לו, לקדוש ברוך הוא, משלך. שאתה ושלו, שניכם שלו. זאת אומרת, שניכם של השם יתברך. עכשיו, רבי אלעזר איש ברטוטה, בוא נראה איך הוא בעולם המעשה, איך הוא קיים את זה. הגמרא בתענית מספרת שכשהיו באים גבאי צדקה לשכונתו של רבי אלעזר איש ברטוטה, היו בורחים מפניו. לא רודפים אחריו, זה אנחנו מכירים, אלא בורחים מפניו. הוא היה רודף אחריהם. רבי אלעזר היה מתחיל לרדוף אחריהם, תעצור, תעצור, וואקף, וואקף. רגע, אני יודע שאתם הולכים עכשיו לעשות איזה דבר צדקה, והיו בורחים. למה היו בורחים? כי ידעו שהוא נותן כל מה שיש לו ומה שאין לו גם כן. זאת אומרת, הכל היה נותן למען הצדקה. זה רודפי צדק, רבותיי. אבל המפלגה אסור, מה? למה אסור? כתוב... מצוין, כולנו יודעים, איזה יופי, איזה בקיאות, איזה בקיאות, הגמרא. לעולם לא ייתן אדם יותר ממעשר, איזה זה, יותר מחומש, מלחזר. קודם כל, רגע רבי יוסף, אתה תבין את הכל, כפרה עליך, תהנה, המזגן עליך, הלוואי יבוא עלינו, הלוואי יבוא עלינו, רגע. נותן הכל, רגע, אני רק שאלה אחת, אני היחיד שאני מצליח לעצבן אותו ככה, או שזה... גם אתה ואני, בסדר, בסדר, נפתח חברה בעם. אתה חברה בעם. ברוך אתה אדונה אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. התגעגעת אליי, תגיד את האמת, התגעגעת אליי. אני אגיד לך את האמת, ביני לבינך, 400 כסף עובר לסוחר, לא מאמין שזה יספק אותך, אבל אני אגיד את זה בכל זאת. קודם כל, מה כתוב לנו? לעולם על ייתן אדם יותר מחומש. בוא נתחיל מחומש. נתחיל מהחומש. 20% מהנתינה שלך. אתה בלי עין הרי, עם כל העסקים שלך מסועפים בארץ ובעולם, בשמיים בעל, בארץ מתחת, קודם כל חומש. זה קשה. קודם כל חומש. עכשיו, דבר נוסף אומרים רבותינו עליהם השלום, הרמב״ם פוסק להלכה, הנמילה מחייב. אבל כשהבן אדם הזה, איך אומרים כבר, יותר עבר מאשר יעבור. שייתן את הכל. ייתן. זאת אומרת, השאלה כמה מדובר. למה? הרי מה הטעם שלא ייתן יותר מחומש? שלא ייפול על הציבור. שלא ייפול על הציבור ויזדקק להם. אז זה גם משתנה בחומש. כן? יש בן אדם בלי עין הרע, שמנת, עבית, כסית, אתה מגיע אליו הביתה, כל הבלטות עקומות, כן? הרים כסונו, אחד כך, מה זה? הבלטות שלך קופצות, עולות למעלה. אמר, לא, זה ערבי, מחשימו, עשה אותם, עשה עקום. אמר, יוצא מטבעות, יוצא מטבעות, איפה יוצא מטבעות? אתה רואה שהכל, איך אומרים? כל גליך ומשבריך. אז זה בן אדם שגם אם ייתן חומש, גם אם ייתן, השתבח של 4 חומשים, כן? 5 חומשי תורה, אחד ישיר לעצמו, הוא יתקיים. הוא יתקיים, הוא לא, אל תפחד, הוא יחיה.
הרמב״ם כותב הנמילה מחיים. זאת אומרת, אדם בחיי חיותו שהוא נזקק. הוא, איך אומרים, העולם משתנה, התעריפים עולים, מה שעלה אתמול לא יעלה היום, ומה שעלה היום לא יעלה עוד 10 דקות את אותה עלות, הכל עולה. התז מביא בהלכות ריבית. אנחנו עוסקים בהלכות ריבית, רק עשינו קצת התנחתה. התז כותב שמותר להלוות לגוי בריבית כדי חייו. זאת אומרת, מותר להתעסק עם הגוי בריבית, מעיקר הדין בגמרא במציע, כדי חייו. זאת אומרת, כמה אתה צריך כדי להתפרנס? תיתן, תלווה לו בריבית. אתה צריך כך וכך, תלווה לו כך וכך. לא בשביל להתעשר לכאורה. אומר רבנו התז, בעל הטורי זהב, ומה הוא כדי חייו? והרי העולם הזה עולם של הרפתקאות. אדם יכול להיות היום כאן, באיגרא רמא, ולמחרת בר מינן, בבירא עמיקתא. יכול להיות טיפול שיניים, יכול להיות טיפול, מה זה כדי חייו? היום מספיק לו 3,000, 4,000, מחר בר מינן לא על עמו ישראל, מתרגשת עליו איזה צרה, וההוצאות שלו מוכפלות ומשולשות ומרובעות, רחמנא ליצלן. זה רבותיי צריך להבין את סוד המפתח של עם ישראל. סייעתא דשמיא, מורי ורבותיי, כל אדם צריך לפעול שתהיה לו סייעתא דשמיא, ושלח את הברכה באסמך. זה לא הכל כסף כמה נגמר בחודשי, זה כמה ברכה הקדוש ברוך הוא ישלח לך בזה. יש אדם מרוויח, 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 אבל כנגד הרווח שלו, כך גודל ההפסד. ופה זה צרה כפולה ומכופלת. למה? אדם מתייגע. רוב בני אדם מתייגעים, שמים לילות כימים, ימים כלילות, איך שתרצו, כן? ונהפוך בה ונהפוך בה, והוא מתייגע על הכסף הזה. הוא נידד שינה מעיניו, תנומה מעפעפיו, הוא עבד על זה. עכשיו תאר לעצמך שהוא עבד כל כך הרבה שעות, קיבל כל כך הרבה נזיפות, קרעיים בגב, קרעיים ברגליים, הכל מכל כל. בסוף החודש אנחנו אומרים, הוא סופר את הכסף. יש דבר שהוא סופר, סופר, סופר. פתאום אשתו צועקת, וואי, וואי, מה קרה? מי מת? מי מת? המקרר, הלך, מת המקרר, מת המדיח, מת הזה, מת הזה. יא חביבי, כל הסטפה הזאת, כסף עובר לסוחר, מכאן לכאן, הפורים התארת, למה לי? אז אם כן, רבותיי, זה לא רק העניין של כמה הרווח של האדם, זה כמה הסיעתא דשמיא שתהיה לו. אני מכיר יהודי אחד, באמת... אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא אוהב לדון. תראה, שבוע שעבר הייתי, לפני שבועיים, הייתי בדרשה. דרש הרב שם פתח ואמר ככה בערב שבת קודש, ואמר להם, רבותיי, כמה אנשים כבר לא נמצאים איתנו, היו איתנו בראש השנה שעבר ולא היו. מי יודע כמה מכם עוד לא היו כבר איזה, איך אומר איזה, כבר פתח להם את הסיפתח ככה, על הערב ירושת. אני עוד עדין, אני עוד עדין איתכם. ככה פתח. אמרתי לו, בינתיים הזה שלך, תלך החוצה. מזל שהוא לא נפל עליך, מזל, מזל שאתה לא נפלת עליו גם כן. זה לא עובד ככה. אני לא יודע, נשמה. אני לא מכיר אותו, אני לא מכיר אותו, אבא לי, אני לא חברת ביטוח שלו, אני לא יודע מי זה. זה לא אני, נשמה, זה לא אני. מה אתה רוצה ממני? מה הוא רוצה ממני? זה לא אני, זה לא אני, נשמה. ג'ונה, אתה רוצה? למה יש את הספסל ראשון? היית ספסל שלישי, רביעי, זה כרגע קירור לפחות, קירור. אין תקנה. בקיצור... אני לא ערב עליו, רבותיי, בקושי הדברים שאני מוציא מהפה אני ערב, אני רק אומר. כן, אני אומר לך, אני עדין איתך, תגיד תודה שאני עוד עדין איתך. אז זה רבותיי, אדם צריך לדעת, אני מכיר באמת יהודי. מוצלח, באמת מוצלח, הוא מנכ״ל כספים באחד מהחברות הנשק, כן, מסחר של נשק פה בארץ ישראל. באמת מנכ״ל כספים, מוצלח, טטטט, וכולי וכולי, כל האלף לילה ולילה, כן, וחיו באושר ואושר עד עצם היום הזה, עד עצם היום הזה. היהודי הזה, רק בשביל הספתח, ויש המון כאלה, מורי ורבותיי, המון כאלה. מרוויח, יפה. לא יודע אם זה תלת פאזה או טרי פאזה, מרוויח, יפה, מסוגל לחיות עם זה. אבל דעקה, אני לא יודע מה עבר עליו, רוח לבשה את עמסי. פתאום היא משתבש באיזה משהו, התגלה איזה ריב בינו לבין אשתו וכולי. גירושים, גירושים. טוב, יופי. יש לו 5 ילדים. האדם הזה 5 ילדים. עקב הפירוד הזה והבלגן, כל ילד צריך 2 טיפולים פסיכולוגיים בשבוע. עכשיו תיקח סטאג'ר, איך אומרים, קח אחד שרק עכשיו למד לכם, ציירים עץ, מה אתה אומר לי, מה אתה רואה פה בעץ, מה אתה רואה פה בספסל, כן? רק אחד כזה סטאג'ר, זה לפחות 350 שקל לשעה, כפול 2 לילד, כמה אנחנו חזים, בוא ניקח 300, רבי יוסי, תקח את הכאן, 600, יופי, 600 כפול 5, מצוין, זה הספתח. מזונות, יש מזונות, מגיע מזונות, נכון, מגיע דירה, מגיע זה, מגיע זה, מגיע זה. זאת אומרת, הספתח שלו מתקרב
שמונה, חי, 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 יודוך, חי. זה רק הרב קרמות האחורי, פתיחת האחור, פתיחת האחד. אז יש אדם, אמנם הוא לא מרוויח את הסכום הזה. איפה, כן, וחיות, וארנבות, וטוקים, וכולי, וכולי, וכולי. אז רבותיי, הרי זה בעצם הגמרא אומרת. יש גמרא, מוריי ורבותיי. הגמרא אומרת כזה דבר. בן אדם חי לבד. מה ההוצאות שלו לצורך העניין? X. X, X הוצאות, בסדר? הוא חי עכשיו עם שותף. חי עם שותף. זה פחות. טובים, זה פחות או יותר? מה אתם אומרים, רבי יוסף? אני היה לי שותף? כן, עכשיו הולך לסתור לנו פה את כל העניין. מעשה רב, מעשה רב, מה אתה אומר? מה היה עולה? יותר או פחות? פחות או יותר? אני אין עליך בעולם אתה, ואני לא מדבר על מלאכים עכשיו, אני מדבר על בני אדם. אתה לא יכול להיות פשוט כפר עליך, תהיה פשוט, תהיה פשוט. רבי משה, אתה הכלכלן שלנו. הוא מוכן להיות השותף שלך. אבל עוד פעם, אתה סופג את הצעקות, זה לא... כל ביחד. צדיק היה השותף שלו. בקיצור, מה אתם אומרים? טוב, רבי משה, אתה הכלכלן שלנו, כלכלן בקף, לא בקוף, יש הרבה מכלכלים בקוף. בא בן אדם, עובד, יש לו איקס הוצאות. הכניס שותף. כמה עכשיו המחיה שלו? יותר, פחות? פחות. למה פחות? הגמרא אומרת, בן אדם קונה לעצמו, הוא חי לבד. רגע, רגע, אבא, רגע. הוא חי לבד, קודם כל, איך אומרים, זה ארנונה על המיקום. קוטג', אתה רוצה קוטג', נכון? הגבינה עם הבית, אתה קונה לעצמך קוטג', אתה רוצה שתהיה... שלפעמים אדם לא גומר את הכל. הוא לא גומר את כל הקוטג', הוא לא גומר את כל... אבל מה לעשות? עבר, פג תוקף, צריך אחד חדש. עכשיו נכנסו שתיים לגיגית הזאת. הארנונה מתחלקת, זה שתיים. טובים, אין עוד תוספת של ארנונה. מצוין, אז הכל מתחלק. נכון שזה גם צורך קצת יותר, אבל זה מתחלק. וכשזה מתחלק, אומרת הגמרא, זה בבחינת הברכה בעיסה, מוריי ורבותיי. זה ברכה בעיסה, שיש חיבור הלבבות. כך כתוב בחז"ל, רבנו בחיי כותב בשער חשבון הנפש, שער 21, כותב רבנו בחיי. ואם בני האדם, בני האדם, הוא מביא את העולם הזה, ככה הוא כותב, לשונו לשון זהב של רבותינו הראשונים. ומפני מה? בעולם הזה לא תמצא אפילו אחד מאלף, אחד מאלף שהוא באמת שמח. למה? אומר רבנו בחיי, כי כל אחד טרוד להשיג את החלק שלו, על המחיה ועל הכלכלה. ומרוב שהם טרודים, אז הוא לקח לי, הוא פגע בי, הוא עשה, בואי, אתה, מה פתחת פה את הבסטה? תלך לשם, תלך לשם, וכל אחד עסוק בחלקו. אבל אומר רבנו בחיי, כמשל הסוחרים שמגיעים לעיירה, מגיעים לשוק, ואם כל אחד ואחד עוזר לחברו לפרוק את הסחורה שלו ולעמיד את דוכנו, אז איך אומרים? מי מתרפא? כל אחד, איך אומרים? זה עובד מהר, עובד מהר, מרוויחים. אז כולם ביחד מרוויחים. אומר רבנו בחיי, אם היה אדם דואג לטובת זולתו וחפץ בטובתו כטובתו שלו, אזי היה לכל אחד מבני העולם כדי הסתפקותם, והיו אומרים די מרוב השפע שהיה. די. עד שיבלו שפתותיכם ולומר די. לא צריך עוד, בוא נושא. מספיק. מספיק, לא צריך, לא יכול, לא יודע מה לעשות עם כל השפע הזה, לא יודע מה לעשות, ראית עוד פעם אחד כזה? אין, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. אבל זו הבטחה, אומר רבנו בחיי, אם היינו עושים את הדבר הזה... אתה רוצה מהמתם, ויש לך מתם, אתה רוצה 400. בסדר, אז עכשיו רגע, כל זה, כל הבלגן פה התחיל ממך, אם אתה זוכר, דוקטור, אתה זוכר? כל הבלגן התחיל ממך, רגע, אל תמשיך לעשות בלגן, שנייה. אמרת על החומש, אומר רבנו הרמב״ם, העניין שלא יפזר אדם חומש, שמא יצטרך לבריות, וזה בחיי חיותו. זה הרבה אבל... שאין רודף אחריה... מרוקבה, אומרת הגמרא, היה מכין, כל הזמן היה גם רושם את הצדקה שלו, וכשהגיע שעת פטירתו היה אומר, הכנתי צדה קלה לדרך ארוכה. אז זה קודם כל מחיים, או איך אומרים, לקראת החיים האמיתיים. זה אחד. עוד אומר רבנו בעל התניא. כן? רב שלמה זלמן זה שניהו. כותב הרב, כל מה שאמרו רבותינו, שלא יפזר אדם חמישית חומש מנכסיו, הנמילה שהוא צדיק גמור, שלא עשה חטאים שצריכים תשובה עליהם, שצריכים פדיון עליהם. אבל אם האדם חטא, הוא כדי למרק את נפשו, אז יש בחירה. יש עוד צומות וטעניות, כן? עוד צום וטענית, או בצדקה תפרוק את עבודך. עכשיו יש מחלוקת בין המפרשים. האם אדם עבר על עבירה מסוימת? עבר על עבירה מסוימת בר מינן, לא יודע מה. השם ישמור, עבר על עבירה X 100 פעמים. האם בשביל הכפרה שלו הוא צריך את סך הטעניות כמו על עבירה אחת, ובזה אתה מוחק את הרושם של העבירה, או לא? בוא נשב עכשיו, איך אומרים, עם חשבון בנקאי.
מדד שפיצר. בוא נראה, עשית את זה איקס פעמים, כפול כך וכך, אתה תצטרך כך וכך סטעניות. בשביל שנבין. יש תשובת מערה מלובלין. חוזה מלובלין. הוא כתב בתשובה, באור החיים, סימן ממהי. בסימנך, מה השם שואל? מאימך. הוא דן לגבי בר אוריין, תלמיד חכם, שנכשל בשכרותו באשת איש, רחמנא ליצלן. שתה קצת יותר ממה שצריך, ובשכרותו בר מינה נכשל באשת איש. בא לפני המערה מלובלין שיכתוב לו סדר תשובה. אני נותן לכם רק טעימות מהתשובה שהוא כתב שם. כתב לו המערה מלובלין, ואין דרכי להיכנס בזה, אבל מכיוון שביקש תשובה לחטאה וכו' וכו', הריני לסדר לו וידוי תשובה וכפרה, ואם יעשה כדבר הזה, הרי זה בעל תשובה גמור, ואין אדם רשאי לגנותו ולבזותו ולהזכיר את חטאו, כי בזה יכופר עוונו. שמע מצוין, נכון? בוא נתחיל. מה הוא מדבר שם? אומר ראשית כל, התוודה, כן? התוודה על עוונו, עמוד כגבר והתגבר על חטאים, יעמוד ויתוודה על חטאיו בגימל קהילות גדולות בקרקה, פולין ולבוב. זאת אומרת, ילך עכשיו לקהילות האלה, יעמוד שם בין מנחה לערבית. יגיד לרבי משה, אני רוצה קצת להגיד איזה דבר תורה בין מנחה לערבית. כן. אומר, כן, אז יבוא לפני מנחה, מה אתה רוצה? אומר לו, אני לא רוצה צדקה, אני רק רוצה כמה מילים. חבוד. אומר להם, רבותיי, אני פלוני אלמוני, מאיר פלונית, מספר תעודת זהות, כך וכך, מספר דרכון, כך וכך, כזאת וכזאת, חטאתי, עביתי ופשעתי. וילקה אותו השמש 40 מלכויות. ככה יעשה בקרקה, בלבוב ובלובלין. זה יעשה, זה תחילת מעשינו, היום תחילת מעשינו. אומר הרב ויצום 365 יום ברצף, חוץ משבתות וימים טובים. ובכל אותם ימים לא יאכל בשר ולא ישתה יין, כן, בלילה, כן, כמובן, צום ביום, צום למחר, יונתך עד שערי מוות הגיע. זה שתיים. ולא יחפוף את ראשו כי אם פעם בחודש. עכשיו, אחד שאין לו הרבה, מלא. אבל כל זה אחרי שהוא אומר לו, ולא יסתפר כי אם פעם בשנה. זאת אומרת, צריך להסתפר פעם בשנה, ולפחות איך אומרים, להעביר את הגירודים, את הגירויים, פעם בחודש. אלמלא זכו ישראל להגביל את אביהם שבשמיים פעם בחודש, דיה. ולא ישכב על מיטה, כי אם על הקש ועל הטבת ועל הרצפה רבותיי, חוץ מלתקוע את היד בתוך השקע, חוץ מגודחר, לא נשאר שום דבר. מי יכול לעמוד בכזאת תשובה? מי יכול לעמוד בכזאת תשובה? אז אמרו רבותינו, תעשה תחלופה. תעשה דברים אחרים ש... אנחנו לא יכולים לעמוד בכאלה סך של צומות וטעניות. אדם, רק מכריזים אלול, הוא מפחד איך הולך לעבור את יום הכיפורים כבר. מראש חודש אלול, איך אני אעבור את כיפור? קל ליצום, שמל ליצום, מתחיל לשתות ענבים מן הגפן ויין, וואי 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 כמה פתרונות, חבר לעצמו אינפוזיות. כל זה רבותיי, על יום השנה, כי ביום הזה יחפר לכם. אז מה יעשה אדם? באמת אנחנו לא יכולים, הדור דור חלש. הוא רבותינו עליהם השלום, אז תיקח דברים אחרים. הבעל שם טוב הקדוש זכותו יגן עלינו, היה מאוד מתנגד לכל הצומות והטעניות. שאלו אותו התלמידים, אז רבנו, אז מה נעשה? אז מה נעשה? מה תעשה הנפש שחטא? אדם חטא, מה יעשה ומה יכופר לו? אמר להם, ייקח שלושה, תחת שלוש רגזי הארץ, יתחזק באהבת ישראל, באהבת הקדוש ברוך הוא ובאהבת התורה הקדושה. השלוש האלה תיקח אותם בכל נפשך ובכל מאודיך. אהבת ישראל, אהבת השם ואהבת התורה. אומר רבנו הבעל שם טוב, אבל יש אנשים שאם תציע עליהם את זה, יגיד עזוב, אני חוזר לתשובת המערה מלובלין. כמה צריך להתענש? 65, אני אתענש שנתיים. קבל עליי שנתיים. למה? כי אנשים קשה להם. תגיד לבן אדם, הכנעה, להוריד את הראש, לוותר. כמה קשה רבותיי, כמה קשה. כי אנחנו לא מבינים את הערך של זה. הגמרא בסנהדרין אומרת, אדם שהכניע את עצמו, הכניע, בא מישהו, התחיל לבזות אותו. חמנא ליצלן, מתחיל לקלל, לגדף אותו. הוא לא מתבייש, אני גידלתי אותך, ככה אתה מדבר? שותק. לא יודע מה עבר עליו מסכן, כמה נתן את הכדורים, שכח ליטול את הכדורים אתמול, לא יודע מה עבר עליו. איך אומרים? על כל פשעים תכסה אהבה. אומרת הגמרא בסנהדרין, 100 מראים בישין שהיו צריכים לבוא על הבן אדם, הקדוש ברוך הוא מעביר ממנו. 100 גזרי דין בר מינה, מחלקות קשות. אדם רק תגיד לו בר מינה, איך תבקר מישהו בבית חולים? הדסה עין כרם, מביאים לך שם, בונים לך, שבר אחר.
קניון, מה עוד לא עשו שלא יודע מה, מפגש השייך, פוקס, זרה, מה אנשים באנו פה לקניות? לא היו אומן כיסו פעם. אנשים שוכחים שהם... איך נראה, שד זה לי זה, הוא מטייל בשד זה לי זה. עולה למחלקות וקבל טיפולים ברמינה, רק אחרי יש לו זמן לאכול הרשך, כן, מפגש השייך, אוכל שם, אבי. זה היה חלק מהשיבוש, שכל מר נעשה מתוק. נרפאים מזה. שוכחים מהצרות. שוכחים מהצרות, כן, בטח, גם נהל הבנק שוכח, כן, כולה שוכחים. אתה יודע, אתה שמח, אתה יודע כמה מחלות אתה מוכן. שריך, אז לפי שיטתך רבי יוסף היקר, אז גם אדם בא לבית האבל, תביא פה קצת ליצנים, תביא תזמורת, תשמח את הבריות. לא, לא, צריך לדעת. איך כתוב? זה מראה נפש. מה זה מראה נפש? זה... אתם להם יין. זה נכון, זה להפיק את הצער של הבן אדם מדברים מסוימים. ובוודאי צריך חסך הדעת, אבל אדם צריך גם חשבון נפש. זה לא באנו לעולם הזה לעוללות. אי אפשר להטביע את העוונות של הבן אדם או דברים מסוימים שהם ניתנו בשביל חשבון נפש. אומר הנביא בישעיה, למה הקטי ואין אף עונה? גם כתוש ברוך הוא מכה בן אדם, זה לא בשביל שחס ושלום לא למעוך אותו, ולא בשביל שישאר למטה, אלא בשביל שיבין, שיבין, שיפקח את העיניים. רוב ככל בני אדם, מוריי ורבותיי, לא מתעוררים מחמת הטובה שמשפיעים עליהם. קשה מאוד לאדם, כן? הרי הגמרא אומרת, אין ארי נועם אלא מתוך קופה מלאה. אריה, שהוא רעב הוא שותק, הוא הולך ככה בצום, הולך בצום. מתי הוא מתחיל איזה? שהוא מקבל איזה חתיכת בשר, מתחיל לנהום. כך אמרו רבותינו. אדם שהוא בהכנעה, כן? אחד מהדברים שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, שונא. זה דל, אדם שהוא עני והוא מתגאה. על מה אתה מתגאה? בטבע שלך אתה צריך להיות שפל קומה. שפל בערך, נמוך, איך אומרים, לדעת את הערך שלך. הקדוש ברוך הוא הראה לך, אין לך כלום, אין לך מראה, להחיות את זה. והוא מתגאה. מאיפה אתה מתגאה? מאלה עוד העשיר, זה גם חזה, זה גם חטאתך תחופה. אבל לפחות עוד איך אומרים, יש לו על מה עוד נגיד. אבל דל שהוא מתגאה. הקדוש ברוך הוא, הזוהר כותב, פרשת האזינו. הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם לדקדק, להבין, לתפוס את הרמזים, הרהורי תשובה. הרהורי תשובה, למה? בשביל שיעשה איזה מהלך? למה הוא פה? אז יכול להיות שהוא צדיק גם הוא. נגיד אחד, שמע, הוא באמת עשה, פשפש, חיפש, הכל הכל, הוא לא מוצא למה העוונות שלו. אין לו עוונות, הוא בעוונות הדור. אבל אחד כזה גם לא ילך למפגש השייך, ולא לפוקס, ולא לאיזה... אבל אם הוא כן, יש לו איזה קצת עוונות, אז בשביל לפשפש, זה מה שיקים אותו. אני לא אומר רק להפיג את הצער ואת העצבות, אבל לתת את החשבון נפש. אז זה צריך אדם רבותיי לדעת. אז אנחנו רבותיי מדברים על העניין של השליח ציבור. הגמרא במסכת תענית מביאה לנו כמה מעלות שבהם השליח ציבור, נבחר הציבור, הוא צריך להתייחד בהם. צריך להתייחד בהם, הוא צריך להיות אדם שהוא רצוי, רצוי לאחיו. אם לא לכל אחיו, אז לרוב אחיו. לרצות את כולם קשה מאוד. אבל לפחות, איך אומרים, דעת הקהל נוחה ממנו. כי כתבו באמת הפוסקים שאם עומד שליח ציבור, ובזמנם שהיו מכוונים להוציא ידי חובה את השני, זה היה יותר קריטי קצת מאשר בימינו שברוך השם אח שהוא דרה. כולם כבר ברוך השם חכמים, כולם נבונים, יודעים להתפלל מעצמם. אבל הפוסקים כותבים שבשעה שהשליח ציבור היה מוציא את הרבים ידי חובתם, זאת אומרת הם מתאים אוזן והוא משמיע את התפילה ומוציא אותם ידי חובתם, ויש שליח ציבור שמכוון על אדם מסוים ספציפי שהוא רחוק מלהיות אהוב ליבו, לא להוציא אותו ידי חובה. אומרים רבותינו, גם שאר העם לא יצאו ידי חובתם. למה? אנחנו באים בתור כללות, בתור עם. רבנו אמר, הוא שאל פעם את רבנו אריזל על עניין הוידוי. אשמנו, בגדנו, גזלנו, מה יעשה אדם שאין בו את החטאים האלה? ואמר לי מוריזל, כך אומר רבנו אמר, הוא שאמר לי אריזל, כולנו כלולים מנשמת אדם הראשון. ולכן גם אם יימצא שאין בו כעת את האשמה ואת הבגידה ואת הגזלה, אבל או תוצאות חיים שמגלגולים קודמים יש בו, או שאנחנו מתוודים בעבור כללות עם ישראל. יש שאלה בין הפוסקים, אנחנו אומרים בנוסח התפילות, בפיוטים, שימה דמעתי בנודיך. יש אדם לא בוכה, מותר לו להגיד את זה? שימה דמעתי, כן? אז אתה רבי יוסף אומר כן. ספר חסידים, רבנו בעל הסדר חסן, רבנו כפחיים פלאג'י, רק שנבין על מי אתה חולק, אתה כחרב, רק שנבין על מי אתה חולק. כפחיים פלאג'י, ספר חסידים, כן? ובעל השדה חמד, רבי חזקיהו מדיני כותבים, אם אדם לא מזיל דמעות, לא יורד לו דמעות,
לא יכול להגיד שימה דמעתי בנודיך. משום לא יקון שקר לנגד עיניו, אתה שקרן, אתה איזה דמעתי? איפה הדמעות שלך? שימה דמעתי בנודיך, איפה הדמעות האלה? אין לי. מצוין, אז איך אפשר להגיד את זה? נו, אז תיתן לנו עצה ותקנה. תעשה כאילו. כאילו, וואו, וואו, מה זה כאילו? גונב דעת עליון? אתה אומר תפילה, איך אומרים, בשעה ואב, אתה לא יכול לתקון, נכון? אתה לא יכול להצטער. אוקיי. תעשה את הקול של... קול, או, לא כאילו. שומע קול בכי, עושה קול של בכי. משמיע, זה לא כאילו. זה כאילו, זה לא כאילו. לא רוצים לגנוב דעת עליון. לפחות בקול, הוא יכול לעשות. זה הכל. טענה אחת. הגאון הגדול רב שלמה זלמן אוירבך כותב שיכלול את עצמו עם הדמעות של כללות העם ישראל. יש אנשים, בוודאי, אנחנו הרי עם אחד, כאיש אחד, בני איש אחד כולם. אומר רבנו שלמה זלמן אוירבך, הרי בוודאי שיש בעם ישראל בוכים. יש, יש. ובוכים, יומם ולילה לא ישבוטו, רחמנא ליצלן. בוכים, לא חסר מי שיבכה. על יתומים ועל אלמנות, רחמנא ליצלן, ואין לך יום שהשעה והפורענות לא מרובה יותר מחברו. אומר רבנו שלמה זלמן אוירבך, יכלול את עצמו עם הציבור. יש עוד תקנה שכתבו הפוסקים. אריזל ועוד כתבו, גם אז דחמת כמדומני תרץ ככה, שנכון, אתה אומר 40 יום. 40 יום אתה אומר סליחות. יכול להיות שכרגע היום הזה ספציפית לא בכית. אבל בתוך ה-40 יום הוא יבכה במוקדם ובמוחר, בראש השנה, יתעורר, יהיה לו איזה פיוט, אחות קטנה, לא יודע מה, שכח את הרימון, הוא יבכה שהוא שכח את הרימון, יקרה איזה משהו שהוא, איך הוא רימה, יהיה על איזה משהו לבכות עליו. לבוא עליי ואני פורע. זאת אומרת, בעצם אדם נותן את דעתו שבמשך הימים, כן? רבנו אריזל הרי כותב שאדם שלא בוכה ביום ראש השנה, זה מעיד שנשמתו איננה שלמה. איננה שלמה. זאת אומרת, אדם ישראל, בישנים, גומלי חסדים, רחמנים, לא יכול להיות שלא תיפול עליו בחייה, כן? לא חייב עכשיו בחיות של דמעות עני. אבל אנחנו אומרים לחלוכית, טיפה תבדוק, תבדוק עם זכוכית מגדלת, כן, כן, ראינו איזה משהו, ראינו איזה מה, לא יודע מה, טיפת אבק, לא יודע מה, יצא משהו קטן, זה עיר אנפי. אומר רבנו אריזה, זה אדם שלא מגיע לכזה מצב, בימים נוראים, הוא כנראה פשוט לא מבין את הריחוק שלו, לא מבין את הריחוק שלו. גם האדם באמת, אם היו אומרים לו, השם ישמור ויציל, על הפסד ממון, על הפסד ממון, על אלה אני בוכייה, על אלה אני בוכייה. 100 שקלים, 1,000 שקלים, 2,000, תחנן לשוטר, תרחל עליי, תרחל, איזה, אני לא אשא יותר, אני ככה, אני ככה. בוא רבותיי, אנחנו מדברים על נצח נצחים, על נצח נצחים, ברוך הבא. והדבר הזה, רבותיי, צריך באמת לעורר אותנו. אז אם כן, זה אופן אחד לבוא ולהגיד, שימה דמעתי בנודיך. או שהוא כולל את עצמו עם כללות עם ישראל, או שהאופציה השנייה אמרנו ששמע קול בכי, משמיע קול בכייה, והדבר הנוסף שאמרנו, בוודאי יבכה באחד מן הימים האלה. לבוא עליי ואני פורע. אומר השולחן ערוך, הגמרא באמת מביאה לנו במסכת תענית, האם הדקדוקים שאנחנו מדברים על השליח ציבור, הם דקדוקים שצריכים להיות רק בימי התעניות, או בכל השנה כולה. רבנו הטור סובר שהדקדוקים האלה, שתכף נדבר מעט זעיר על אותם דברים, צריכים להיות בבעל השליח ציבור במשך כל השנה. אבל רבנו הרמב״ם ודאימי סוברים, לא, לא דיברנו רק בתעניות, לא דיברנו בכל השנה, אלא דווקא בתעניות. זה בימים האלה, בימים מיוחדים. אז קודם כל, הדקדוק של הימים הנוראים והתעניות הוא יותר מכל שאר הימים. זה צריך לדעת. הרמב״ם מביא את הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח. הגמרא אומרת סתירה בין הפסוקים. פסוק אחד אומר, דרשו השם בהימצאו, קראוהו, ביותו קרוב. פסוק אחר בא ואומר לנו, יראו, קרוב השם לכל קוראה וכל אשר יקראו באמת. אמרו רבותינו, משמע בכל שעה. מתי? שאתה קורא לו באמת. מצוין. אומרת הגמרא לך, תירוץ, יש הבדל בין יחיד לבין ציבור. אדם שהוא מתפלל בתפילת היחיד, אז זה, איך אומרים? זה צריך עיתים מסוימים שבהם הוא נענה. ואילו ציבור, אל כביר לא ימאס, תפילת רבים. תמיד אדם יכלול את עצמו עם הרבים. מורנו הרב סופר תמיד היה אומר, יש בן אדם ואומר, תראה, אני גם ככה מרחב בתפילה. אני לא צריך טיסות של אלען, אני לא צריך, אני מעורר מתי שבא לי. תפילת 18, וואו, הייתי בנורווגיה, באוסטרליה, עכשיו עזרתי ממסע של קופים, מסע של זברות, לא זה, הכל בתפילת 18, פתאום את זה, הוא לא יודע בכלל איפה הוא עומד בכלל. אומר הרב, אז מה זה משנה? איפה אני? אני נמצא בציבור, אני נמצא ביחיד.
אני, יש אחד אוהב לרחף מהבית, יש אחד אוהב לרחף מהבית כנסת, כל אחד בשדה, שדה תעופה שלו. אמר מורה לו הרב סופר, אתה צודק, אין שום בעיה, אתה רחפן. אתה רחפן, אין שום בעיה, רחפן מתקדם גם כן, תצלומי אוויר גם כן. אבל כשאתה יחיד, אז אנחנו אומרים, אתה חור, אין, מעופף, ריק, וקום, אין כלום. אבל כשאתה בציבור, מה קורה? בעצם הציבור בעצם עושים כתר, כתר ייתנו לך. יש ליקוטי מוהר"ן מאוד מעניין, שמה, מה זה הכתר ייתנו לך? אומרי תפילת מוסף, כתר ייתנו לך, איזה, מה זה הכתר? איך עושים כתר, אה? יוסף, האמן שלנו, אה? איך, איך אתה עושה לו כתר? מה, עם אבנים שובצים, תשים לקדוש ברוך הוא? אז מה? מה? ובלבך אתה מעלה אותו מעל כולם, וממליך אותו עליך. תן, תן לו, תן לו. זה נקרא חרטת אבו יסמין, אבל הוא אומר טוב, אומר טוב. כן, מה עוד? זה עושה לך... בקיצור, כל ה... רק ל... שריך משהו לכם ככה. אחרי שאתה אומר לו ככה, אז תן לי משהו. זה דעת רבי יוסף. רבי יוסף ורבותינו הראשונים. רבי נחמן ברסלב, זכותו יגן עלינו. מה? אומר רבי נחמן ברסלב, ליקוטי מוהר"ן, אשריך ואשריך חלקך. אומר הרב ליקוטי מוהר"ן בתורה ו', שאדם מקבל ביזיונות. וביזיונות לפעמים מהקרובים זה יותר כואב מביזיונות מהרחוקים. אדם שהוא קרוב אליו ומבזה אותו. והאדם הזה, איך אומר? זה זרע ישראל, הוא שותק. זה בן של השם יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא בשעה הזאת, אתה עושה לי כתר. כתר ייתנו לך. אתה עכשיו בשתיקה הזאת, נדמה לאלוה, שומעים חרפתם ואינם משיבים, אתה בונה את הכתר. בונה את הכתר. אז תפילת הרבים היא עושה כתר. פעולת הרבים עושה כתר. עכשיו, אחד מהתופעות היפות בכתר, יש לנו שם אבנים טובות, מרגליות, חרוד ככה, מפוסל ככה. חלק מהנוי של הכתר זה הרווחים, החורים שיש שם. אמר מורנו הרב סופר, שאתה יחיד, אין כתר. אז מה נשאר ממך? רק חור. אתה בעצמך חתיכת חור, זהו. אבל כשהיית בציבור, ואתה חור, נכון. אבל החור הזה הוא חלק מהכתר, זה הנוי שלו. אז תמיד אדם רבותיי יהיה עם הציבור. תמיד תמיד יקלל עם הציבור. אתה נכון שאתה חור, אבל אנחנו אומרים חור בכתר לפחות. חור בכתר זה גם טוב. גם טוב. מצוין, נכון. אבל יש שאלה אחרת, אדם. כן. או, זה שאלה טובה. אבל, עם כל זאת, יש באמת מעלה גדולה למה שכבודו אומר לגבי הרגש הלב, הכוונה, מצווה בלי כוונה וכו' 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 מה שהם שילו רבותינו. אבל, כל זה, מתי מדובר? כשאדם, אנחנו אומרים, אנחנו סופרים מעלות. יש מעלה יותר ויש מעלה, כלומר, את עיקר הדין אנחנו מקיימים, אנחנו באים ומוסיפים נדבכים, יותר טוב ככה, ופה יותר רגוע וכו' וכו', מקום, הקובע, מקום לתפילתו וכו'. אבל כאן, ברגע שבעצם רבותינו קבעו לנו תפילה בציבור, זו הלכה. נכון שבמשך הדורות לא כולם נהגו בזה, אבל אברהם התפלל לבד וכו' וכו', אז מכיוון שנקבעה לנו הלכה, שהאדם... לא, שולחן ערוך כותב לנו לא יפרוש אדם מן הציבור, וכל הפורש מן הציבור נקרא עבריין. מי שר לי מקרה עבריין? אף אחד מאיתנו לא רוצה להיקרא עבריין. שולחן ערוך מזכיר לנו, שולחן ערוך מזכיר לנו את המעלה, הזוהר וכו' וכו', מוזכר לנו בתור מעלה. קיבלו עליהם ישראל גם את תפילת ערבית בתור חובה. העצה הייעוצה במקרה הספציפי לדברי כבודו, זה מזה ומזה אל תנח ידיך. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שהנוסח תפילת 18 אנשי כנסת הגדולה תקנו אותו לשון אחידה. אבל יש גם מעלה מאוד מאוד גדולה, מורי ורבותיי, לתפילה שאדם כבן אל אביו. הוא בא, איך אומרים, מדבר את הגמגומים שלו, גם יבוא ילד, גם גם לאבא שלו. לא ברור בדיוק מה הוא אומר, אבל אבא שמח בתפילה הזאת. כי יש בספרי הקדמונים, ובמשל, אומר דוד המלך עליו השלום, אומר אני מעשיי למלך. אומר אני מעשיי למלך. כתבו הספרים, מה הכוונה דוד אמר? מה רצה ללמד אותנו כאן? יש לפעמים ליסטים, גנבים, כן? שהם מתכננים, יש פשע מאורגן, הם לא באים ככה באקראי. הם מתכננים, איפה עוברים חברות הברינקס, איפה עוברים המסעיות של הברינקס, איפה עוברים זה וזה, ועומדים על הדרכים, מתכננים. הם יודעים שזה המהלך הרגיל שלהם. עכשיו,
הם בדרך כלל קופצים על מי שנושא הרבה אבנים טובות, מרגליות, על מסעי זבל, חוץ לקרותכם, אף אחד לא ישדוד אותם. אין מה לשדוד שם, כן? אומר, אני מעשה למלך. אומר דוד המלך, אבל הקבוצה של הגנבים האלה והשודדים, על מה הם לא נתפסים ולעולם הם לא יזיקו אותו? אם עכשיו עוברת כרכרה מלכותית, כרכרה מלכותית בשירות המדינה, שבס. המסעית של בשירות המדינה, הוא מסמן לו, תעזור, תעצור, אל תיגע במסעית הזאת. עד אחורה פנה, אחורה פנה. מה זה? אף אחד לא רוצה להתעסק. לכן אנחנו אומרים, עבור השם על פניו. אומר דוד המלך עליו השלום, אומר, אני מעשי למלך. היה מדביק על התפילות שלו את החותמת, אומר, אני מעשי למלך. זאת אומרת, היה מייחד את המעשים שלו למען שמו יתברך. אומר הרב, הרי אותם מזיקים, אותם ליסטים, מכירים את התפילות הידועות. יודעים, שחרית, מנחה, ערבית, זה הדרכים הידועות. בא בן אדם לפעמים, גונב איזה תפילה. כן, אומר לאשתו, אני קצת התעכבתי במשרד, אני קצת פה, קצת שם, בינתיים יורד לסוח בשדה, או בבית שלו, במרפסת, לא משנה. כל אדם ואדם, ריבונו של עולם, אנחנו אומרים, בחינה עצמו קוסטה בסוף היום, ריבונו של עולם, תעזור לי, דבר ככה, אנחנו אומרים, פשיטות, כבן אשר מדבר אל אביו, כבן אשר מתחתה אל אביו, אין דרגה יותר גבוהה מזאת. הגמרא בתענית אומרת לנו, שהיה ימים של עצירת גשמים, שנים של עצירת גשמים. באו לחוני המעגה, אמרו לו, חוני, אין ירידת גשמים, תפציר בתפילה שיהיה. אמר, גוזר אני ונודע, ענת שירדו גשמים. פתאום מתחילים לרדת ככה, אורי וזה... ככה זה מעט, לחלוכית כזאת, עם הגבונים, הגבונים שסוחטים אותם, ככה מתחיל לרדת טיפות כאלה. אמרו לו, עם, כמדומים אנחנו, שבשמיים רק אומרים, איך אומרים, בוא ניתן לו את מה שזה, בגלל שזה חוני המעגל. אמרו לו, לא כאלה גשמים ביקשנו. עמד חוני המעגל, אמר, ריבונו של עולם, לא גשמים כאלה ביקשתי, גשמים חזקים. התחילו המערות להתמלות, הבורות להתמלא, הכל מתמלא. אמרו לו, תשמע, עוד שנייה יצוף כל העולם, צונמי, תפסיק את זה, תעצור. אמר, אף על פי שקיים עלן שאין מבקשים על לא רוב טובה ולא על רוב הרעה, בכל מקום ריבונו של העולם, המחבית ישראל לא יכולים לעמוד, לא בריבוי הטובה ולא במיעוט הטובה. לכן אנחנו אומרים שיהיה ממוצע, ככה אנחנו אומרים, שיחן את זה, כיוון על התחנה. באו אליו חכמים, אמרו לו, תדע לך שאתה מחויב נידוי אתה. מה זה, זה תפריט? תוכל את כבקשתך, אני רוצה גשמים כאלה, אני רוצה גשמים כאלה, אני רוצה גשמים כאלה. אתה ראוי לנדות אותך, מה אתה, מה זה כל שנייה אתה מחליף? אבל, מה נעשה שאתה כבן המתחתה על אביו? כמו בן, בא לאבא שלו, אבא תקנה לי את הארטיק הזה. אתה נותן איזה ביס בארטיק, אומר לו, לא אבא, לא רוצה את הארטיק הזה, רוצה את זה. לא, לא, יאללה. וואלה, לא, טילון, רציתי, לא, אתה, יאללה, נוקח טילון, כך זה, בינתיים את כל הסופר הוא שופך עליו, אתה יודע, הוא מוכן. למה? זה הבן. זה בנים אתם להשם אלוקיכם. זו המעלה הגדולה ביותר של חודש אלול, שאנחנו אומרים, מצפים ורוצים לזכות בה. טוב, בוא נראה, נספיק עוד טיפה. אז אם כן, אמרנו שיש הבדל בין הזמנים. יש זמנים שהם מסוגלים יותר, זמנים שהם מסוגלים פחות. עוד אומרים רבותינו עליהם השלום, שליח ציבור צריך שיהיה הגון. שנאמר, נתנה עליי בקולה, על כן צנתיה. אומר רבנו המצודות, כנסת ישראל מדברת למולי בקול רם וברמות רוח. אדם לא יכול לבוא להגיד, ריבונו של עולם, מגיע. מה מגיע לי? למי מגיע? אל תביא במשפט את עבדיך, מישהו מאיתנו יכול לבוא ולהגיד, בדין מגיע לי? בדין מגיע. הכל חסד ורחמים. ולכן אדם צריך גם לבוא בצורה כעניים וכדלים, דפקנו דלתיך, וגם בצורה שהוא בעצמו הוא ראוי. כעניים וכדלים או כבנים או כעבדים, תחליט. זה לא סותר. גם עבד, עבד יש לו קנייה. כן, הוא יקבל הכל. עבד יקבל רבע. אז זה תלוי במעשים. אנחנו אומרים בפיוט ביום הכיפורים, בראש השנה, אם כבנים, אם כעבדים. זאת אומרת, פעמים שעבד זה עבד, הוא נשאר עבד, זאת אומרת, זה מורה. זה דרגה פחותה יותר. אז אם אדם זכה להגיע לפני הקדוש ברוך הוא כבנים, בנים אתם לאשרון מלוקיכם, וזה דרך אגב מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר בגמרא בקידושין. הגמרא אומרת, רבי יהודה אומר, אם עושים רצונו של מקום, יקראים בנים אתם לאשרון מלוקיכם. אם לא, לא. רבי מאיר בעל הנס. אומר, בין עושים רצונו, בין לא עושים רצונו, נקראים בנים אתם לאשם. הרי גם המדרש אומר ככה. אומר משה רבנו לפני הקדוש ברוך הוא, משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך.
עם שלך שיחט. אומר משה רבנו, ריבונו של עולם, יש אדם, יש לו כרם. כרם היה לשלמה, הוציא ממנה פירות, הוציא יינות, כל יין משובח. מה הוא אומר? איזה כרם יש לי, איזה כרם. עכשיו באה שנה, יוצא בקושי איזה ענבים מצ'וקמקים, בקושי יצא מיץ ענבים פוסטר, גם זה לא יצא. פתאום הוא בא ואומר, תראה איזה יין יש לך, איזה עקב, לא, תמיד זה שלך. בין עושים רצונך, בין לא. אמר, צודק אתה. צודק, הכרם, הכרם זה הכרם של הקדוש ברוך הוא. בין עושים רצונו, בין לא עושים. יש בן אדם, בא לקחת את הדיבידנד, לקחת את הרווחים. העסק מצליח, אני. אני, איך סיפרתי, איך זה? פתאום יש איזה נפילה, פתאום איזה בריחה של הכוחות, נוסע לחול. הוא אומר, זה לא, תראה מה עשית אתה, תראה מה זה אני עשיתי. אתה שותף איתו לטוב ולרע, כך וכך. כך הקדוש ברוך הוא קיבל אותנו, לכן זה לא מותנה בשום דבר. אז זוהר רבותיי כותב, אמר רבי יצחק, לגבי שליח ציבור, אמרו רבותינו, אם הכהן המשיח יחטא, דה כהן דלתתה. דיתת כאן לעבודה והשתקח בחטאת לאשם העם. וי לעינון דה סמכין עלי. יש כהן. הכהן, הוא צריך לרצות ולכפר על עם ישראל. בפרט ביום הכיפורים, עבודת כהן גדול. אומר הזוהר, מה קורה עם הכהן הזה בעצמו? הוא חייב. הוא חוטא בעצמו. אז וי לעינון דה סמכין עלי. על מי אתה סומך? אתה סומך על אדם עיוור בעצמו שיוליך אותך. בוודאי. בוודאי שלא. מצוין. מצוין. אז אומר הזוהר, אותו דבר מוריי ורבותיי. איך? זה נכון. זה נכון. זה נכון. אבל לא מדובר באדם שמרשיע רחמנא ליצלן. ואיך אומר הקדוש ברוך הוא בנביא? אומר, המערת פריצים הבית הזה. עושים את כל העבירות כולם, באים צועקים, אנא השם, הושיע אנא השם. מדובר שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. הכהן הוא מורה מעם. הוא מורה מן העם בממון, בשאר הדברים, בגדולה, בנוי, בכוח. ואז לא ימלט שיש איזו עבירה מסוימת, חיפר עליו ועל ביתו. מדרך אגב, זה גם המנהג הכפרות. רבנו הבן ישחי ועוד מזכירים שיחפר אדם על עצמו. קודם כל יעשה כפרות על עצמו, ואז יבוא הזכאי ויזכה את האחרים. אבל לא יבוא החייב ויזכה אחרים. זה צריך לדעת, גם בנדרים אנחנו עושים את זה. זאת אומרת, משתדלים שאלו שעושים את ההתרת נדרים, מתירים את הנדר, יהיו מותרים בעצמם. זאת אומרת, שהתירו להם את נדריהם, ואז יבוא הזכאי ויזכה. כן. אצלנו הרבה פעמים במשפחה מלמדים סכום כסף, לחפר על כל הילדים והנכדים. שם, דבר טוב. עכשיו, לפי מה שאתה אומר, אני קודם כל צריך לעשות כפרה לעצמי, ואז אחר כך לעשות כפרה לעצמי. כן, כן, יבוא הזכאי ויכפר, כן. ודרך אגב, תדעו שהרבה פעמים היה גם אצל חכם מרדכי אליהו, זכר צדיק קדוש לברכה, הנהגה, שאני שמעתי, כן, מבעל המעשה, שהרב מרדכי זצ"ל, הוא היה מאושפז, כן, אז בשערי צדק, לפני שנסתלק לגנזי מרומים, ו... היה אחד מהחברים שלמד איתנו, שאבא שלו גם היה מאושפז בבית חולים. הוא אמר, ננצל את ההזדמנות, הרב מרדכי פה, אנחנו רואים... כן, כנס, תשתדל. הרב מרדכי אליהו זה צה"ל, בלי, אין עומר ואין דברים, שאל אם עשו לו כפרות, בראש השנה. עשו לו כפרה. ומיד אמרו לו, וואלה, לא עשו לו, אני לא יודע מחמת מה, לא יודע מה, דוחק השעה, לא משנה כרגע, לא עשו לו כפרות. אמר הרב מרדכי אליהו זה צה"ל, תעשו לו כפרה, אמרו לו, אפשר. אמרו לי, עכשיו בחדר ניתוח, ובזה ובזה, אמר, תיקחו בגד שלו לפחות. לכל הפחות. זה נפקא מינה. לגבי, יש כאלה רחוקים, או כאלה שהילדים שלהם, עזוב אותי עכשיו, לא רוצה כפרות, לא מעניין אותי. הוא לא רוצה שיהיה לו איזה נזק משוים. איזה אבא ירצה בחס ושלום במפלת קרובה ורחמנא ליצלן. אז אומר הרב, ייקח איזה בגד מסוים שלו, ייקח איזה דבר מסוים שלו, ועליו יעשה את הכפרה. וכך היה באמת שואת עולמים. תוך 24 שעות יצא מהניתוח, באמת, ניסים, אפלה ופלה. לפעמים, רבותיי, יש דברים שאם אדם לא עשה אותם בעיתו ובזמנו, הדברים האלה גורמים למשיכה של מידת הדין. הרב מרדכי ידוע היה בדברים האלה. הרבה פעמים היה טוען, אצלנו גם כבדידי אבי עובדה, שבאחת מהלידות, הלידה הייתה ערכה, לא הולך, לא מתקדם שום דבר, לא מתקדם שום דבר. אז הרב מרדכי אליהו אמר לאשתי, אמר להוריד מעליה את כל הזהב.
כל התכשיטי זהב יש, כן, אני ברוך השם, קניתי לה המון המון זהב, המון המון זהב. אין, אבל מה שיש, תוריד, זה דין, זה מזכיר את חטא העגל. כתוב עוד בפוסקים שהבעל, אם לפעמים האישה מתעכבת מלילה, יצא החוצה. לא יהיה שם. גם הבעל, זה גם דין לפעמים כתרוג מסוים. יש פעמים שאדם מזכיר את עוון. יש דברים רבותיי שאדם או עושה דברים, דברים שהם, איך אומרים, יכולים לפתוח טיפה, לעשות איזה דבר מסוים, איזה פתח, פיתחו לי פתח כפיחו של מחד. הכיפורים, מצאנו כדבר הזה רבותיי, לגבי אנשים שלא עולמו ישראל, הראה להם איזה דבר אבלות, ולא ישבו שבעה כמו שצריך. לא ישבו, או לא ישבו שבעה בכלל, או קפה לשב, רק קפה, דודה, מה שלומם, לא ישבו והתעסקו בנפטר. ואתה רואה שהמשפחה הזאת, הרבה פעמים, לא שוכחים את הנפטר. 12 חודש, שנה, שנה וחצי, שנתיים, נמצאים בצער כבד מאוד. למה זה? הגזרה על המת שישתכח מן הלב. מתי? שעשו את הדברים כדמי בעין. ישבו שלוש לבכי, שבע למספד וכו', הדברים ישקעו בסוף וישתכחו מן הלב. זו גזרה. אבל כשהבן אדם לא עושה דברי רבותינו, הדבר הזה כל הזמן תקוע, מקונן לו בשכל, מילא הוא לא יכול להשתחרר מן הדבר הזה. אז לפעמים... מה הוא עושה במקרה כזה? אני לא יודע, אני לא יודע, אבל רואים, כן, רואים, רואים. אני לא אומר שתמיד זו הסיבה, אני לא אומר שתמיד זו הסיבה, אבל לפעמים רואים שיש דברים שהם מעכבים את האדם. אמר, אם עוד פעם תתקרבי לקרב, קבר שלי, אני הורג אותך עם השוט. בחלום או במציאות? בחלום, אדבר בו. זה גם צער לנפטר, זה דרך אגב צער לנפטר גם כן. כשאדם מתעבר על הנפטר יותר מזה, הבבא סאלי, מי לנו גדול מהבבא סאלי, כמדומני שזה היה הבבא חכי, כן, שנהרג, עליו השלום, והבבא סאלי הצטער צער גדול מאוד, צער גדול מאוד, לא, הוא גם תלה את זה בעצמו, שהיה צריך לעכב אותו וכו'. גדולתם של צדיקים, אנחנו לא מבינים בזה. עד שהבבא חכי נגלה אליו בחלום ואמר לו, תפסיק. האבלות שלך עליי היא גורמת לי לצער בעולם האמת. אני הכל מוכן לי, הכל מתוקן. הכל, אני מדליק את השבעת פני המנורה. תפסיק, תפסיק להתאבל עליי, זה עושה לי צער, זה מונע ממני להתקדם לחיי העולם הבא. אז זה צריך לדעת רבותיי, כן? לפעמים, כי כתוב, הזוהר הקדוש כותב, שאם אדם, יש הנשמות מחוברות הרי, אבא ובן, לפעמים זה גם אחרת וכו', אבל יש חיבור מסוים. כתוב, יש זוהר שמבין, כמדומני זה היה רבי יוסי, שנפטר לבית עולמו, או רבי יהודה, אינני זוכר, שרבי יהודה נפטר לבית עולמו, והבן שלו היה שבוי בידי לוחים, בנו של רבי יהודה. והיה צער גדול לרבי יהודה בעולם האמת. למה? כי בנו נמצא כאן בצער בעולם הזה. זאת אומרת, כל עוד שיש איזה צער מסוים, חוסר של ניתוק, דבר מסוים, זה מה, כאן בא לך חושבנת אהבה. אדם צריך להאמין באמונת השם, בוודאי שהבחייה היא בחייה, הצער הוא צער, אבל מכאן ואילך, חושבנה טובה. להמשיך להתקדם בדרך עד כמה שניתן. טוב, יש לנו עוד כמה דקות, נראה כמה נספיק. טוב, בפרשת השבוע, כותב רבי נתן, זכותו יגן עלינו, שעם ישראל מצווים על עניין התמימות. תמים תהיה עם השם אלוקיך. ראשי, עליו השלום, כותב שמה, שאדם צריך ללך בתמימות גדולה מאוד. ואומר הרב, ודע, שעיקר אלו שפונים לנחשים, למעוננים, לכל הבבות למיניהם וכו', הכל מחמת שאין יודעים ליתן עצה לנפשם. לא יודעים לתת, הבן אדם מחפש איזה עצה, מחפש איך להימלט עכשיו מהפלונטר שהוא נכנס, הוא לא יודע, הוא לא יודע. מי לנו גדול משאול המלך עליו השלום? שאול המלך כבן שנה במולכו, שכששמואל הרמתי נפטר ולא מצא עצה לנפשו, אין אורים ותומים, אין מי שיענה, הלך לבעלת האוב, מרוב צער, אני רוצה לדעת מה יהיה, מה המשך. אומר הרב, והנה כל הפנייה אליהם מחמת שאין יודעים ליתן עצה לנפשם, איך להתנהג, באיזה דבר, אם לעשותו או לא לעשות אותו. בדרך של לעשות את הדבר הזה, לא לעשות, הוא מבולבן. ועל כן, הם פונים אל המנחשים ומעוננים, ורוצים להשיג על ידי, למשל, איזה ראייה, וואי, ראיתי חתול שחור, ראיתי חתול שחור, וואי, מה אני אעשה? רבותיי, בינינו, איך אדם אפה לקטנות המוחים כזאת? הכל מחמת שאינם יודעים לתן עצה לנפשם. אומר הרב, הנה, באמת, עיקר הדבר, שמי שיסתכל על תכלית האחרון של כל דבר, כי באמת כל פעולה שבן אדם עושה, אף אחד לא עושה פעולות בלי תכלית. אף אחד לא עושה דברים בלי תכלית.
אלא מה? אנחנו לא יודעים מה יצא התכלית, אבל אנחנו מצפים שיצא דבר טוב. הגמרא בכתובות אומרת, יש אדם שבא לאשתו, אומר לה, תקשיבי, יש פה ברז, ברז בקצה החצר, עד כל בוקר קמה בנץ, ממלאת דלי מים, הולכת מהצד הזה, מהמזרח למערב, ושופכת את הדלי. ככה, ככה תעשי, איזו אישה כשרה עושה רצון בעלה. אומרת הגמרא, תוציא גט, תשלם לה על הגט שלה, תשחרר אותה לחיים טובים שלו. למה? זה התענוג שלו. אתה מופרע, אתה ברחת מכפר שאול, מה זה, אתה, מה זה? אדם לא עושה דברים, אדם לא יכול לעשות דברים בלי תועלת. תגיד לה, מה התכלית, מה העניין בזה? כל היום תלך, תבוא, תלך, תבוא, זה נחת רוח לפניך. איך? הוא לא יודע, זה נחת רוח שלו. לא יודע מה, מג'נון. אומרת הגמרא, אין אדם עושה דבר כזה, אדם לא פועל דברים בלי תכלית, הוא לא יכול לעשות את זה. לכן אומר הרב, הנה באמת עיקר הריצוי והחיפוש של בני האדם, הוא יסתכל על התכלית. ועיקר כוונתנו באמת בכל דבר היא רק להשיג את התכלית האחרון. אומר הרב, ומי שיחפש באמת את התכלית האמיתית, שכל מאוויינו וכל קיומנו בזה העולם, אומר הרב, זה אדם בוודאי יזכה לעצה שלמה. למה? כי באמת, אין דבר אחד שיכול להוביל אותנו לעבודת השם. אין מורה ורבותיי, איך זה מה שנקרא, מקום אחד, מקום אחד, אלוף, זו הדרך היחידה, וכל שאר הדרכים פסולות. זה לא עובד ככה. הגמרא בסוף תענית אומרת שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. מחול, לשון מעגל, אומרים רבותינו. שואלים המפרשים, רבנו המהרש"א ואון, למה דווקא מעגל? למה הוא עתיד להריץ את הצדיקים במעגל בעיגול? למה לא טור? צעד תימני, תעשה עכשיו צעד תימני, אחד קדימה, שתיים אחור, למה דווקא בהם בחול? אומר רבנו המהרש"א, ישנם הרבה דרכים בעבודת השם. יש הרבה שסבורים, זו האמת, כל השאר זה לא נכון, הרב הזה זה לא נכון, זה לא נכון, אלה לא נכונים, הדרך שלהם עקומה, רק אני, הדרך שלנו זה הנכונה. אומר הרב, אתה צריך לראות את זה כתור מעגל, כתור מעגל. עכשיו בעיגול רבותיי, יש דבר שהוא, איך אומרים, משפט הגויים. פיתגורס, עליו השלום, כן? יש לך עכשיו כל נקודה. אתה תיקח מהמעגל, מהעיגול החיצוני, למרכז המעגל, שווה. נכון רבי יוסף? תואר ראשון, במתמטיקה, כימיה, הכל, BA בכל העניינים, BA. אין כמוך, כן? אז אם כן, קח את הרדיוס מכל מקום במעגל למרכז, שווה. ללמדך שיש הרבה דרכים להגיע למקום מתברך. תכין ליבם, תכין ליבם, אם הלב של האדם באמת, איך אומר, הוא בטוח, זה ככה, ככה נראה, הוא לא מדבר על אחרים, הוא לא פוסל דרך, לא מתאים, לא מתאים. מכל מלמדי השכלתי, אתה לא חייב עכשיו להתחבר לכל אחד, להיות חסיד בכל מעשיך, אבל מכבד כל אדם. ובדרך שלו באמת כוונתו לשם שמיים, אומר הרב, ממילא זה שווה לזה, זה שווה לזה, כל הדרכים ישרות ונכונות. הכל שזה נעשה על פי באמת דעת רבותינו. יש לזה סימוכין, זה מנהג שיש לו עיקר, לכן לזה הדרך. איך כותב מרן הבית יוסף בהקדמתו, לחיבור הבית יוסף? ולא העמדתי את דבריי. נותן לנו חיבור של הלכה, אבל הוא אומר, לא העמדתי את דבריי במקום מנהג ברור. יש איזה מנהג מסוים, אני לא באתי לבטל שום מנהג. רק תחפש שהמנהג הזה באמת יקרוב ושרשו מן הקדושה ולא מן הטומאה, רחמנא ליצלן. אומר הרב, זה מה שצריך לדעת. אומר הרב, וחלילה כשאדם מפריד את העולם הזה מהתכלית, יש לו שתי חשבונות, חשבון פרטי, חשבון עסקי. הוא אומר לך, ביזנס זה ביזנס, העולם הזה זה עולם הזה, אל תדבר איתי עכשיו על חסדים, על שאר דברים. אני לא אומר שתמיד צריך לערבב בכל דבר, אבל זה לא מופרד, אין הפרדה. גמרא במסכת חגיגה אומרת, השמיים והארץ משתלפים מהדדים, הם נוגעים זה בזה, יש חיבור ביניהם, יש חיבור. השמש יוצאת מן הים, נכון? זורחת מן הים, ישר לתוך הרקיע. אופס, אין איזה הפרדה מסוימת. מן הארץ אל השמיים. אומר הרב, כשאדם מפריד את העולם הזה מן התכלית, לא עלינו ולא עליכם. זה הפרדה. עולם הזה, עולם הזה, עולם הבא זה עולם הבא. אומר הרב, אז זה צו חלוקות. ואינו יכול לתת שום עצה לנפשו. כי העולם הזה הוא עלמא דפירודה. העולם הזה כולו מפורד. כולו מפורד, כולו פירודים. ואין שום עצה שלמה, אין לאדם שום עצה שלמה להתהלך בדרכיו. זה דבר נוסף, רבותיי, שצריך לדעת, כשאדם הולך לקבל עצה, ממי מקבלים עצה גם כן? אף פעם אל תבקש עצה ממי ששונה לך. יש אחד התכלית שלו בחיים,
זה דולרים ועוד דולרים ועוד דולרים. כמה שיותר דולרים, מצוין. בריכת שחייה מדולרים, מקרר של דולרים, אוכל דולרים. יש אדם, לא מדבר. בסדר, עושים מה שצריך, אבל הוא מחפש רוחניות. אז אתה הולך ונוטל עצה ממנו? הוא יבוא ויגיד לך לכסח בני אדם, לרדוף אותם, להוריד אותם לשאול תחתיות, העיקר, הרדוף, השיג, החלק שלם. מה אתה בא מבקש ממנו עצה בכלל? זה לא קשור בכלל, לא קשור. אומר הרב, ובאמת, אי אפשר שיהיה לו לאדם עצה שלמה וטובה מאחר שאינו מכוון לשם שמיים, בשביל התכלית האחרון. רק כשאתה עולה על הקו הזה, עולה על החיבור הזה, אומר הרב, זה בבחינת אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה לנגד השם. כי אם אדם חלילה וחס מתנהג באיזושהי דרך שהיא בניגוד לדרך השם, אומר הרב, לא יצליח בענייניו. כי אפילו אם יצליח לפי שעה במסע ומתן, אפילו אם יצליח כל ימיו, אבל סופו ואחריתו תהיה מראה לא עלינו ולא עליכם. אז לא לחפש רק את המזומן. לחפש את הדבר הטוב והמועיל, שנזכה בעזרת השם לגאולת עולמים במהרה בימינו. הקדוש ברוך הוא יסתייע בידינו על כל דברי קודשו. ברוכים תהיו להשם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני, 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 ברוך